כן, אז קודם כל אני רוצה להגיד אחר הצהריים טובים למכובדי הפאנל ולמאזינים. אני שמחה לפתוח את הוובינר הזה, שהוא בעצם יוזמה משותפת של פרופסור מיכאל מיילר, הדירקטור המדעי של המכון הלאומי לביוטכנולוגיה בנגב, יחד עם פרופסור אנג'ל פרוגדור, דיקן הפקולטה למדעי הבריאות באוניברסיטת בן גוריון בנגב. המכון הלאומי לביוטכנולוגיה בנגב הוא מכון מחקר ייחודי, שעוסק בקידום ומסחור של מחקרים יישומיים וחדשניים בתחומי הביוטכנולוגיה, רפואה ומדעי החיים, כולם מקורם מאוניברסיטת בן גוריון. הוובינר הוא יוזמה של המכון הלאומי יחד עם הפקולטה למדעי הבריאות, מתוך מטרה להנגיש מידע ומדע לקהל הרחב. בצו השעה ולנוכח המשבר העולמי, נרצה לענות לשאלות וסוגיות הנוגעות לחיסון לקוביד-19, שבעצם מעסיקות ונידונות בסלון המשפחתי ובין חברים ממש בימים האלו. כל שנותר לי להגיד זה האזנה נעימה, ותודה אישית לכל אחד ממכובדי הפאנל על תרומתם והשתתפותם במיזם הזה. תודה. אז תודה, אסנת. אז בוא נתחיל. אני פרופסור מיכאל מיילר, פרופסור לכימיה באוניברסיטת בן גוריון. אז ביחד עם דוקטור אסנת און, מנכ"לית של NIBN, ודוקטור רון להב, סמנכ"ל פיתוח של NIBN, וביחד עם פרופסור אנג'ל פרוגדור, דיקן פקולטה למדעי הבריאות באוניברסיטת בן גוריון, אספנו 15 שאלות נפוצות של הציבור לגבי חיסון נגד קורונה. ואנחנו מקווים שהפאנל, שתכף אני מציג, יכול לענות לכל שאלות האלה. אז הנה חמשת חברי הפאנל. כל אחד מומחה בתחום שלו או שלה, מומחה עולמי, שיכולים לענות מתוך המומחיות שלהם על השאלות האלה. הראשון, פרופסור ארון צ'חנובר, מהטכניון, זוכה פרס נובל לכימיה 2004, ופרופסור מחקר בטכניון, וחוץ מזה הוא חבר בוועדה המייעצת של NIBN. השנייה, פרופסור חרמונה סורק, מאוניברסיטה העברית, מומחית ב-RNA, נורוביולוגית, והיא יושבת ראש ועדה המייעצת של NIBN. השלישי זה פרופסור רון דגן, פרופסור מחקר הראשון באוניברסיטת בן גוריון ובסורוקה, מומחה לרפואת ילדים וגם מומחה במחלות זיהומיות. הרביעי זה דוקטור טל ברוש, הוא מנהל היחידה למחלות זיהומיות באסותא אשדוד, חוץ מזה הוא מרכז את הצוות לטיפול במגפות במשרד הבריאות, וחשוב מאוד, הוא גם מזכיר הצוות לחיסון נגד קורונה במשרד הבריאות. ואחרון, כמו שאומרים, last but not least, יש לנו את פרופסור טל זקס מחברת מודרנה, הוא ה-CMO, Chief Medical Officer של מודרנה, והוא הוביל את הפיתוח של חיסון נגד קורונה, כמו שבטח כולכם יודעים. אני גם גאה להגיד שטל הוא בוגר בן גוריון, הוא עושה MD וגם PhD בבן גוריון, דוקטורט תחת הנחייתו של פרופסור שרגא סגל, זיכרונו לברכה, ולאחרונה הוא קיבל גם אות בן גוריון על תרומתו לבריאות האנושות. אז הזנה נעימה, אני בטוח שיהיה מרתק. אנג'ל, the floor is yours. מיכאל, ותודה לכם. אמנם עוד לא הגיע שלב הסיכומים, אך מוסכם על כולם, שהתפרצות מגפת הקורונה, COVID-19, מהווה אבן דרך בעולם הרפואה ומדעי החיים. התמודדות עם וירוס חדש, בעל מאפיינים ייחודיים, דרשה מאיתנו להביא למקסימום את יכולות המחקר והפיתוח בעולם, מפיתוח כלים טכנולוגיים לזיהוי מדויק ומהיר של הווירוס, ועד פיתוח חיסונים במהירות C שלא הייתה כמוה. בימים אלה, גולת הכותרת של המאבק בקורונה הינו החיסון, מתן החיסון. בישראל נערך מבצע חיסון מדהים, ובזכות מערך הבריאות בארץ, חוסנו כבר למעלה מ1,500,000 איש, רובם בקבוצות סיכון וצוותי מערך הרפואה. נמצאים כאן, כמו שמיכאל הציג, 5 מדענים, מובילים בתחומם, שינסו לשפוך אור על נושא החיסונים לקורונה, ולענות לשאלות הנפוצות בנושא החיסון. פרופסור זקס, מה ההבדל בין חיסוני ה-mRNA, בין פייזר ומודרנה, ומה ההבדל בינם לחיסונים אחרים שטרם הגיעו לארץ? היי אנג'ל, תראה, החיסונים של mRNA מבחינה מדעית די דומים אחד לשני. הם שניהם עושים אותו דבר מבחינה מדעית בסיסית, וזה ללמד את הגוף שלנו לייצר את החלבון המעטפת של הווירוס.
הרעיון כאן זה שאם הגוף יזהה את אותו ספייק פרוטין, חלבון המעטפת, כמשהו זר, ויזהה אותו נכון, אז אם אנחנו ניפגש בווירוס לאחר מכן, מערכת החיסון כבר תדע לזהות אותו ולא נחלה. זה הבסיס של כל טכנולוגיות המסנג'ר RNA, ובמובן הזה הטכנולוגיות האלה שונות מטכנולוגיות אחרות. הדרכים האחרים שבהם אנחנו עושים חיסון זה או לקחת וירוס ולהחליש או להמית אותו, אז אתה רואה את הווירוס השלם. זה מאוד קשה לעשות עם קורונה, כי זה וירוס כל כך מסוכן להתעסק איתו מלכתחילה. ודרך אחרת שאפשר לעשות זה לנסות ולבנות מין וירוס רקומביננטי כזה, שחלק מהווירוס יהיה מקורונה וחלק מהווירוס יהיה וירוס אחר, וזה אלה חיסונים שהיום נמצאים בשלבים של גם אישור וגם בדיקה סופנית. אבל אלה טכנולוגיות פחות מתקדמות. הטכנולוגיה האחרונה זה טכנולוגיה פשוט לקחת את החלבון עצמו, את חלבון המעטפת, ובמקום כמו עם מסנג'ר RNA שהגוף ייצר את החלבון, אנחנו מייצרים את החלבון באופן רקומיננטי מחוץ לגוף, ואז פשוט נותנים לגוף ישירות את החלבון. זו טכנולוגיה מוכחת, אנחנו משתמשים בה הרבה כמו לחיסונים כנגד שפעת, אבל לוקח יותר זמן לייצר את החלבון מאשר פשוט לסנטז את המסנג'ר RNA, ולכן אנחנו היינו מסוגלים לזוז כל כך מהר מרגע שנודע הרצף של הקורונה. כאשר אתה מתחיל ממולקולה של מסנג'ר RNA, כל מה שאתה צריך זה האינפורמציה הגנטית, ופה באמת אנחנו נהנים מהמהפכה המדעית של 20 השנים האחרונות. מרגע שאנחנו יכולים לעבור מרצף דיגיטלי לייצור תרופה בעניין של שעות וימים, ברור שקיצרנו כאן תהליכים, וזה באמת מה שקרה לנו בתחילת השנה עם הבסיס של הקורונה. עכשיו שואלים אותי על ההבדל בינינו לבין פייזר, יש הבדלים כשזה מגיע לייצור. זאת אומרת, הטכנולוגיה עצמה, איך אתה בונה את זה, איך אתה שם את זה עם חלבוני המעטפת, איך אתה מסנטז את זה מבחינת התעשייתיות של זה, פה היא שונה, ופה לקח לנו שנים והרבה מאמץ כדי פשוט להיות מסוגלים לעשות את זה, ובהקשר הזה חשוב לומר שזה לא החיסון הראשון שאנחנו עושים עם טכנולוגיה של מסנג'ר RNA, אנחנו כבר בקליניקה במשך למעלה מ5 שנים, עם זה כבר הווירוס התשיעי שכנגדו אנחנו מסוגלים לייצר נוגדנים. אז זה הפעם הראשונה שאנחנו מצליחים להראות שבאמת הנוגדנים האלה יכולים למנוע מחלה, וזה חשוב, אבל הטכנולוגיה עצמה, מבחינת הייצור שלה, אנחנו כבר היינו במצב די טוב להוביל את זה לפיתוח מתקדם. תודה, טל. אז שמענו הרבה על החיסון, והבנו בפרופסור צ'חנובר, אז יש חיסון. איזה אחוז מהאוכלוסייה צריך להתחסן כדי שסוף סוף נוכל לחזור לחיים הרגילים שלנו? קשה לי לענות, אתה יודע, השאלה היא מה הכוונה לחזור לחיים הרגילים, מכיוון שהמחלה כל כך שונה בין מבוגרים לבין צעירים, ובצעירים ברובה היא חולפת די בקלות, אפשר לומר שמספיק לחסן את מה שאנחנו מכנים האוכלוסייה בסיכון, או אנשים מעל גיל מסוים שהם בבית עיקר הנפגעים, ואנשים עם מחלות קודמות, והיתר יחלו, אז זה תהיה כמו שפעת חורף, וכולי, אז זאת השקפת עולם אחת. זאת אומרת, בוא ניתן את זה לקבוצה מסוימת, והיתר יחלפו על זה עם מעט מאוד יוצאים מן הכלל. באופן עקרוני, כדי שהאוכלוסייה תהיה מחוסנת, דובר בתחילת המחלה על מספר שלא נגיע אליו, על מבחינת חיסון של הדבקה, על חיסון עדר, מה שנקרא herd immunization, שבו איש ידביק את רעהו את רעותה, ואז אף אחד לא ידביק יותר. ברגע שמספיק אנשים יעברו את המחלה, הם יהיו מוגנים, ואז דובר על מספרים של בערך 60-70% מן האוכלוסייה. אני לא בטוח שהמספרים מדויקים, ויותר על כן, עושה רושם שהחיסון יותר יעיל מאשר החיסון שאנחנו מקבלים מן המחלה עצמה. כי חלק מהאנשים שעוברים את המחלה אולי בקלות, רמת הנוגדנים שלהם וגם רמת הזיכרון היא לא גבוהה במיוחד, והם לא יהיו כל כך מחוסנים כמו אלה שמקבלים את החיסון עצמו, שבאמת אתה מפתח נוגדנים כנגד ריכוז מאוד גבוה של החלבון, בעצם של פפטידים, זה לא החלבון, החלבון הוא דובר עיבוד פרוטאוליטי, שניתן על ידי שיטת המסנג'ר RNA. אז אתה יודע, אז השאלה הזאת, התשובה לה היא סדר גודל בין, תלוי מה אתה מחכה מהמערכת הרפואית, בין סדר גודל של נגיד 20% אם אתה לוקח את האוכלוסייה בסיכון, לבין 70%, 75% לאוכלוסייה הכללית. תודה. אז שמענו על ה-mRNA, הסבר טוב,
ובעצם פרופסור סורק, עדיין אנשים שומעים mRNA, מתחילים לחשוב חומר גנטי שינויים, האם יש איזשהו סיכוי שה-mRNA בחיסון יכול לשנות את החומר הגנטי שלה? אוקיי, אז באופן עקרוני, אנחנו מדברים פה על פירמידה, שבראש הפירמידה ישנו ה-DNA, בכל תא בגופנו יש לנו DNA, וה-DNA הזה משועתק ליצור RNA, וה-RNA מתורגם ליצור חלבונים, והם סוסי העבודה שלנו, הגוף מורכב בעיקר מחלבונים. אנחנו מדברים פה על RNA, לא על DNA. אם אנחנו נעשה הקבלה, ה-DNA יהיה החומרה, וה-RNA יהיה התוכנה. אנחנו לא משנים את החומרה, אנחנו משנים רק את התוכנה. ואני יודעת שיש ברשת המון מסרים שאומרים, תיזהרו מהחיסון, הממשלה משתילה משהו שיאפשר לה לעקוב אחרי כל בן אדם. שטויות לגמרי. אין מצב כזה, אנחנו מדברים על משהו באמצע הפירמידה, שיש לו תועלת יוצאת דופן, וקראתי ספר לא מזמן שאומר שמגפות ומלחמות ואירועים משני עולם גם מקפיצים את האנושות לשלב הבא. ובמובן הזה, אני עשרות שנים מדברת על RNA, ואנשים אומרים, סליחה, מה זה RNA? עכשיו כל העולם יודע מה זה RNA. נפלא. אכן. אז טוב, אז אנחנו שומעים שאנחנו רוצים וצריכים להתחסן, אבל פרופסור רון דגן, למה מומלץ להתחסן אם אנחנו כנראה נדרש גם המחוסנים להמשיך ללכת עם מסכות ואולי גם מגבלות אחרות? אז בואו נעשה את זה קצר. מומלץ להתחסן כי חיסון מגן עליך. העובדות הן ששבוע אחרי המנה השנייה של חיסון, אני מדבר כרגע על חיסוני RNA, כי אלה החיסונים שהולכים להתחסן בהם בחודשים הקרובים בארץ, שבוע אחרי המנה השנייה, אתה מחוסן ב-95% לעומת אדם לא מחוסן, וזה הוכח וזה עובדה. אז בטח שכדאי להתחסן. שאלה, אם אני מתחסן, אז למה אני צריך לשים מסכה? אז פה יש בעצם שתי תשובות, אחת שהיא נכונה לפחות לשנה הקרובה, וזה, אתה מחוסן ב-95%, אם אתה נתקל בכל כך הרבה אנשים חיוביים, כמו שיש למשל עכשיו, 8,000 ביום, זה אולי 30,000 או 40,000 במציאות, שנדבקים מחדש כל יום, אז ה-5% זה גם לא מבוטל. אבל גם אחר כך, אתה יכול, באופן תיאורטי, ואנחנו עוד לא יודעים עד הסוף, אתה יכול גם כשאתה מחוסן מלא, להידבק בנגיף, ולהפריש אותו אולי לזמן יותר קצר, אולי בפחות עומס נגיפי, אבל אתה יכול אולי להפריש אותו, לא ברור לכמה זמן, ולא ברור כמה בכלל מהמחוסנים יעשו את זה, זה נדע רק יותר מאוחר, ולכן בעצם אם אני מתחסן ואני מחוסן, ואני רוצה להגן על אשתי שלא התחסנה, אז יותר טוב שאני אדבר איתה עם מסכה. אשתי אולי, זו לא הדוגמה הטובה ביותר, אבל אתה, אנג'ל, יותר טוב לי להגן עליך עם מסכה. תודה, תודה רון, אני מעריך את זה. אז השאלה הבאה היא לדוקטור ברוש. האם יש מצב כמו בשפעת שנצטרך להתחסן כל שנה? האם תשובה חיובית שלך בנושא קשורה למוטציות שאנחנו שומעים עליהן, או לזמן יעילות החיסון המצופה שיהיה? טוב, אז קודם כל אנחנו יודעים המון דברים כרגע גם על הנגיף וגם על החיסון, אבל יש גם הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, וצריך גם את זה לשקף לציבור, זה מאוד חשוב. אני לא חושב שכרגע אנחנו יודעים לענות על השאלה הזאת. אנחנו גם לא יודעים עדיין לגבי החיסונים האלה, לכמה זמן הם יעילים, מאחר שהמחקרים הקליניים שבדקו את הייעוד שלהם הם עדיין נמשכים, אנחנו נשמע כל הזמן עוד ועוד נתונים במשך החודשים הקרובים, ולראות האם האנשים שהתחסנו והיו מוגנים בצורה באמת יוצאת דופן, 95% יעילות של חיסון, ואין הרבה חיסונים שמגיעים ליעילות הזאת, האם הדבר הזה ממשיך גם אחרי חצי שנה, ואחרי שנה, ואחרי שנה וחצי? ואנחנו עוד לא יודעים את זה, ובאמת שאלה אחרת זה האם הנגיף צפוי להשתנות בצורה מהותית, ככה שהמערכת חיסון, אחרי שהיא הכירה את הנגיף מהחיסון או מהדבקה טבעית, כבר לא תוכן להגן עליו, להגן מפניו כמו למשל עם השפעת.
נכון לעכשיו יש המון שיח בתקשורת על וריאנטים או על מוטציות של הנגיף, וכדאי להרגיע ולהגיד כרגע שזה דבר מאוד נפוץ בנגיפים שהם משתנים כל הזמן. ברוב המקרים לא מדובר במשהו שיגרום לחיסון או להחלמה טבעית להיות לא יעיל לאורך זמן. אבל אני חושב שהדברים האלה נוכל להיות יותר חכמים בעוד חצי שנה או שנה. אם, רגע, אני אוסיף עוד משהו. אם המחיר בסוף, בשביל שלא תהיה פנדמיה, שנצטרך להתחסן כל שנה, זה מחיר בסך הכל די קטן, בשביל למנוע, למשל, חזרה כזאת של פנדמיה. ועוד דבר זה שחיסוני ה-RNA, להבדיל מטכנולוגיות אחרות, יחסית קל מאוד לשנות אותם. זאת אומרת, אם בשנה הבאה, מודרנה או פייזר יצטרכו להכין חיסון שהוא קצת שונה, הם יכולים בצורה יחסית פשוטה לשנות את החיסון שלהם. תודה, טל. ופרופסור זקס, אולי באמת תוכל להוסיף על זה מהניסיון שאמרת, שהצטבר במודרנה עם 7-8 וירוסים בעשר שנים האחרונות, האם לדעתך אתה חושב שהחיסון יהיה יעיל, בהנחה שלא יהיה שינוי בווירוס גם לשנה הבאה? ואם גם תוכל להסביר לנו יותר קצת על החיסון, האם יש שם עוד רכיבים מעבר ל-mRNA ומה התפקיד שלהם? בוא נתחיל מהשאלה השנייה, כי זה פשוט לענות. הרכיבים הנוספים שיש בחיסון שלנו זה בסך הכל מעטפת שומנית קטנה, ליפיד ננופרטיקל, שמאפשר ל-mRNA להיות מוגן כשהוא מוזרק לגוף, ולהגיע לפלוטות הלימפה האזוריות ושם לראות מערכת החיסון. מעבר לזה, החלקיק מתפרק תוך מספר שעות, ה-mRNA מחזיק יום, גג יומיים, ואז אנחנו מסנתזים חלבון והחיסון מתפרק ונעלם, מה שנשאר זה הזיכרון של מערכת החיסון. מבחינת היעילות לטווח ארוך, זה נכון, אנחנו עדיין לא יודעים לכמה זמן החיסון הראשוני יחזיק, אבל די ברור לנו, וזה ממחקרים בווירוסים אחרים, שעם הטכנולוגיה הזאת אפשר לתת תמיד בוסטר שוט. זאת אומרת, מאחר והגוף לא מזהה, זה לא כמו טכנולוגיה של אדנווירוס, שזה וירוס שלם רקומננטי, הגוף לא מזהה את החיסון כחיסון, הוא לא מזהה את המעטפת של הליפיד ננופרטיקל, הוא מזהה רק את החלבון. אז אם כעבור שנה-שנתיים צריך לתת בוסטר שוט כדי להזכיר למערכת החיסון, היה דבר כזה וכדאי להיזכר בזה שנהיה מוכנים, אז הטכנולוגיה שלנו מאוד יעילה מבחינת היכולת לעשות את זה, וחלק מהמחקרים שאנחנו נעשה בשנה הקרובה, זה ללכת לאותם נבדקים ולתת להם בוסטר שוט אחרי שנה, שנה וחצי, שנתיים, ולראות האם זה באמת ובכמה זה יכול להרים את רמת הנוגדנים. לגבי וריאנטים, אני מסכים עם טל במובן הזה שעד היום ממה שאנחנו רואים, הווריאנטים האלה לא מהווים אפיק בריחה לווירוס ממערכת החיסון, אלה וריאנטים שמאפשרים לווירוס להדביק ביעילות יותר גבוהה, אבל מי שמחוסן, כשלוקחים דם מאנשים שחוסנו או חיות שחוסנו, רואים שהדם הזה עדיין מנטרל גם את הווריאנטים החדשים, ואנחנו כל הזמן בודקים את הווריאנטים האלה כאשר הם מדווחים בציבור, ועושים את הניסיונות האלה במעבדה כדי להראות שהחיסון באמת שומר על יעילותו. יכול להיות שבעתיד יקום כזה מוטנט, אני מניח שאז אנחנו נקרא לו SARS-CoV-3. אם הוא יוכל להדביק אנשים שחלו והבריאו מ-SARS-CoV-2, באיזשהו מקום, אם יהיה שינוי כל כך מהותי בווירוס, אני חושב שהטכנולוגיה שלנו, כמו שהיא בחודשיים יכלה להתחיל מהסיקוונס ולהגיע למחקר קליני ראשוני, עכשיו שיש לנו תשתית ייצור עולמית ויכולת לייצר מאות מיליוני חיסונים, אז אם נצטרך לבנות חיסון כנגד SARS-CoV-3, והיה ויהיה כזה דבר בעתיד, אני חושב שעכשיו זה ייקח עניין של שבועות ולא שנה, עד שנוכל להביא לשוק חיסון חדש. תודה, זה האמת מרגיע, אבל פרופסור צ'חנובר, מהמומחיות שלך בחלבונים, מה באמת, אולי תוכל גם להוסיף אתה, האם החיסון לדעתך יהיה תקף למוטציות השונות, ישפיע גם, למשל, דיברו פה עכשיו, אמנם טל הזכיר את זה גם, מוטציה בריטית, ניו זילנד, דרום אפריקאית, מה לדעתך מהמומחיות שלך אתה צופה? זה מאוד תלוי במוטציה. קודם כל, אנחנו לא מייצרים נוגדן מונוקלונלי, אנחנו לא מייצרים רק נוגדן אחד. מה שקורה, החלבון הוא חלבון גדול מאוד, הוא ארוך מאוד. חלבונים, אנשים אולי לא יודעים, זאת שרשרת שמורכבת מחוליות, וכדי לייצר את הנוגדנים, בעצם השרשרת הזאת נחתכת, וכנגד כל חתיכה כזאת נוצר נוגדן שלו. אז אם המוטציה נמצאת באחת החתיכות, אז נגיד שיש 100 חתיכות, אז יצרנו נוגדנים כנגד 100.
אם חתיכה אחת הלכה לאיבוד והיא כבר לא מוכרת, אז נשארו 99 ו-98. אז אנחנו עדיין נמצאים פה, צריך להכיר את המנגנון, אנחנו נמצאים כאן ברזרבה מאוד גדולה של הדבר הזה. צריך שינוי מאוד דרמטי במבנה של הווירוס הזה, במבנה של אותו חלבון מעטפת, של חלבון הספייק, על מנת שהוא יברח מן המערכת כולה. כי נוצרים המון, המון מושבות, נוצרות הרבה, הרבה קלונים שמייצרים נוגדנים כנגד החתיכות השונות. ולכן אני הייתי כבר מלכתחילה רגוע בעניין של המוטנט הבריטי, זה הכל שמועות שמופצות ברשת, ייקח לווירוס, ללא ספק, תראה, הווירוסים נלחמים בנו, הם נמצאים תחת לחץ אבולוציוני, הוא רוצה לברוח מהנוגדן, אבל אנחנו נשיג אותו, כרגע זה תחרות בין הנוגדן הנוכחי, גם כנגד שפעת, אנחנו כל שנה מקבלים זריקה חדשה, שחלקה כנגד זנים חדשים, וחלקה יש משום אובדן הזיכרון, אז למדנו לחיות עם זה. זה ממש לא נורא, וכמו שציין טל, זקס, זה הכל לחיצה על המקלדת. ובמקום לקחת את בסיס A, ייקחו את בסיס G, הוא יחליף את חומצת האמינו שעברה מוטציה, ויהיה חיסון חדש. לדעתי, השלב מקביל לקצב לא יהיה הייצור במודרנה או בפייזר, הוא יהיה בדיסטריבוציה, במשלוח, במערכת המזריקה, שם אני יש שלב מקביל לקצב. החברה תתגבר על זה, כמו שהוא אמר, בתוך no time למעשה. זה גם היופי של הטכנולוגיה מבחינת הייצור שלו. אבל אני לא מודאג מהעניין הזה. אני באמת לא מודאג. אני חושב שהטכנולוגיה הוכיחה את עצמה, ייקח הרבה מאוד זמן לווירוס להשתנות כך שהוא לא יוכר על ידי המערכת, ואנחנו נתגבר על זה. עם התשובות שלך ושל פרופסור זקס, אז אנחנו נהיים רגועים יותר ויותר, אבל נזכח... הוא עובד במודרנה, אני לא, אז... הוא רגוע עוד יותר. אבל הזכרת שמועות ברשת, ושהסתכלנו בשמועות ברשת, כמה שזה נשמע מוזר, יש גם שמועה שחיסון יכול לשנות אישיות. אז פרופסור סורק, את מוכנה להתייחס גם לשמועות האלה? אני רוצה להתייחס גם קודם ליעילות של החיסון בישראל, שזה היה חוויה מתקנת. אף פעם לא הייתי באצטדיון הכדורסל בירושלים. אז יצא לי עכשיו להתייצב שם, בקומה העליונה, קופת חולים מכבי, בקומת הקרקע הכללית, בקומה התחתונה המאוחדת. אנשים נכנסים וכל דקה קוראים לעוד מישהו. זה היה מופע מאוד מרשים, אני חושבת שהוא משמח את כולנו. עכשיו תגיד לי מה שאלת. האם השמועה הזאת שחיסון יכול... זה שיגוי אישיות. איך אפשר, מה אפשר להגיד עליה? אני חושבת שאנחנו רואים דוגמה, בטח שזה משנה אישיות. אהרון ואני חוסנו, ויש לנו כבר אישיות יותר חיובית. בקיצור... זה יכול להיות, יש לנו ביטחון ללכת ברחוב, זה נכון. אני חושבת שחיסון, כולנו או רובנו, מקבלים חיסונים כל הזמן, ואנחנו עדיין רואים את עצמנו כאותם בני אדם שהיינו קודם. במובן הזה אין פה שום הבדל. עוד חיסון, וכנראה שנצטרך להוסיף אותו לרפרטואר הקבוע מעכשיו כל שנה אולי. יכול להיות. היפה הוא שהטכנולוגיה לייצר אותו היא מקצרת הליכים וגם חוסכת הרבה כסף לאנושות. כי בכל זאת כל השלבים שקוצרו עולים המון כסף. תודה. אז אני אחזור בכל זאת לנושא שהתחסנו, ופרופסור דגן, אתה כבר ענית על זה, שבעצם אנשים שמתחסנים עדיין יכולים אולי להדביק, אבל אתה יכול לחדד יותר מה הסיכוי שלהם לקבל מחלה קשה? כלומר, חידדת את הנושא שהם יכולים בכל זאת לשאת את הווירוס בטעות, מה הסיכוי לקבל מחלה קשה? קודם כל אני רוצה רק בקשר לאישיות, רק להגיד, אני חוסנתי... ביום השני של החיסונים במדינה, וכולם עוד פחדו מהזריקה, ואני יכול להעיד מעדות שעשרות אנשים נכנסו למתחם בחרדה, ויצאו בחיוך, שינה להם את האישיות, אוקיי? אז לא קרה להם כלום מהזריקה, והם מחוצים. בואו נהיה רציניים. האם אפשר לקבל מחלה אחרי החיסון? אז קודם כל, אנחנו ידענו עוד לפני התחלת המבצע, שאחרי מנה ראשונה, אתה לוקח בערך... שבועיים, ואתה מחוסן חלקית. אפילו לא רע אולי, לא יודעים לכמה זמן. אז קודם כל, יש לנו מאות, אם לא יותר, מקרים, שקיבלו את החיסון מתוך המיליון ומשהו שהתחסנו, שקיבלו את החיסון, וכאילו
קיבלו את המחלה תוך הימים הקרובים אחרי החיסון. אז יש לנו די הרבה אנשים שקיבלו מחלה למרות חיסון. אז אם נשומעים דבר כזה, זה צפוי היה, ולא צריך בכלל להפחיד אותנו. אנחנו גם דיברנו על זה ש5% מהאנשים, למרות שתי מנות, יכולים לקבל את המחלה. האם היא תהיה יותר חמורה או פחות חמורה? סביר להניח שהיא תהיה פחות חמורה, אבל אנחנו לא יכולים עוד להכליל לדבר הזה. ודיברנו על משך ההגנה, שאנחנו לא יודעים אותה, ולכן באופן תיאורטי, אם משך ההגנה, אם ההגנה תלך ותירד עם הזמן, גם אז נוכל אולי לקבל את המחלה, אם לא נקבל את את הבוסטר. אז ככה שאנחנו יודעים שיש הרבה סימני שאלה. בגדול, קיבלת את שתי המנות, עבר שבוע, הסיכוי שלך לקבל מחלה רצינית הוא די אפסי, אלא אם כן אתה בן אדם שלא מייצר בכלל נוגדנים או משהו בסגנון הזה. ולכן אני כמחוסן שאמור לקבל בשבוע הבא את המנה השנייה, מאוד רגוע בנושא הזה. תודה. אז שמענו הרבה על הצורך והיתרונות בלהתחסן. האם ברמה הלאומית, דוקטור ברוש, זה מביא אותנו אולי למחשבה שיש צורך לדרוש חובת חיסון, או לחילופין להטיל סנקציות בצורה כזאת או אחרת על כאלה שבוחרים לא להתחסן? שאלה? אוקיי. בפקודת בריאות העם מ-1940 במדינת ישראל, ניתן לחייב אנשים להתחסן בחיסון אחד כרגע, זה החיסון נגד הבעבועות שחורות, ומי שלא מתחסן, מוטל עליו כנס של 5 לירות ארץ ישראליות. זה הפעם האחרונה שחייבו בפלסטינה, לפחות זה היה חיסונים. הנושא הזה כמובן עלה לדיון תיאורטי, אין כוונה במדינת ישראל לחייב את הציבור להתחסן נגד קורונה. מהצד השני, למרות כל החששות, אנחנו רואים כרגע את הציבור ממש נוהר להתחסן, ומגזר, נלחם במגזר מי יגיע לו להתחסן קודם. עכשיו, זה נכון שהחיסון עוד לא נפתח לכלל הציבור, ויכול להיות שכשהמדינה תהיה overwhelmed בחיסונים, אז לא כולם, לא כל האנשים הצעירים והבריאים ירצו להתחסן, ויכול להיות שיהיו אוכלוסיות שלא ירצו, ויש תמיד אוכלוסיות גם שמתנגדות באופן מאוד נחרץ לחיסונים, ו... אנשים כאלה שהם מיעוט מבוטל, אבל אנשים כאלה בדרך כלל לא משתכנעים ולא רוצים להתחסן. אז אין כוונה לחייב אף אחד. גם לא להטיל סנקציות כנגד אנשים שלא התחסנו. מצד שני, בהחלט יש כוונה שאנשים שהתחסנו בשתי מנות, ייהנו מזכויות, לא בתור פרס אבל זה שהם התחסנו, אלא כי זה יהיה מאוד הגיוני מבחינה אפידמיולוגית. זאת אומרת, אם נגיע בעוד 2-3 חודשים למצב שנרצה לפתוח כל מיני דברים שהם סגורים כרגע, כמו אירועי תרבות ואירועי ספורט וטיסות ולימודים ועוד כל מיני דברים אחרים שמסכנים את הציבור שהוא מתקהל, זה יהיה הגיוני מבחינה אפידמיולוגית שניתן לאנשים מחוסנים להשתתף באירועים האלה, בהתקהלויות האלה, ולא נאפשר לאנשים לא מחוסנים, אם כי יהיו עדיין הרבה אנשים לא מחוסנים, שהם יהיו סיכון. אז אני לא ארצה להכניס קהל צעיר לא מחוסן, שעדיין יש התפרצות של קורונה במדינת ישראל, ולערבב אותו עם אנשים מבוגרים, שהם בסיכון, נגיד, להידבק ולמות. אז אנשים יקבלו זכויות, זה לא יהיה פרס ועון, שהם יקבלו זכויות כי זה יהיה הגיוני מבחינה אפידמיולוגית. יכול להיות שזה גם ישכנע, בעקיפין, אנשים להתחסן. אז בוא, דיברנו על הצורך להתחסן, על ה... הייתי אומר אפילו אולי החובה להתחסן, אבל פרופסור זקס, לפי מודרנה, לאיזה אנשים כרגע, אם בכלל, מומלץ שלא להתחסן בחיסון של מודרנה, אולי בחיסונים אחרים, נושא של אלרגיה, מחלות קרוניות, האם כרגע יש המלצות של החברה המייצרת לאנשים מסוימים, לקהלים מסוימים, לא להתחסן? ההמלצה היחידה לא להתחסן זה למי שעשה תגובה אלרגיה חריפה, מה שנקרא אנפילקסיס, לאחד מהמרכיבים של התרופה שלנו, או מי שעשה תגובה כזאת לחיסון הראשון, מומלץ שלא יקבל את החיסון השני. אני חשוב להדגיש שזה מאוד מאוד נדיר. עד היום, עד כמה שידוע לי, כבר חוסנו לפחות 1,000,000 איש בארצות הברית עם החיסון שלנו. אני יודע על מקרה אחד של מישהו שעשה באמת אנפילקסיס.
וחשוב לדעת שתגובה אלרגית חריפה זה משהו מאוד נדיר. לאנשים יש כל מיני תגובות. הבת שלי הרבה שנים, כל פעם שקיבלה זריקה הייתה מתעלפת. זה לא תגובה אנפילקסיס. היא פשוט לא אוהבת מחטים. מבחינת אוכלוסיות אחרות שנמצאות בסיכון, עדיין אין לנו נתונים, אבל אנחנו יודעים על סמך מדע בסיסי שמומלץ לחסן גם אנשים שמערכת החיסון שלהם מדוקת, גם אנשים חולי סרטן וכולי, אז אין לנו שום התוויית נגד היום, ולהפך אני ממליץ שאנשים האלה יחוסנו. אני מקווה שבעתיד אנחנו נוכל להביא נתונים. שואלים אותי הרבה לגבי נשים בהיריון, אני חושב שזאת שאלה קשה, אין לנו נתונים. יש לנו מחקר בבעלי חיים שמראה שאין לנו טוקסיות בבעלי חיים. עדיין אין לנו נתונים לגבי נשים בהיריון, אז אני לא יכול לומר מעבר לזה, זאת ההחלטה האישית של האישה והרופא. שאלות דומות יש לגבי נשים מניקות, עדיין אין לנו נתונים, אבל אנחנו יודעים שלפחות בעכברים הנוגדנים עוברים מחלב אם לילוד. אין לנו נתונים בנשים מניקות לגבי הסכנה, אני חושב שהסכנה היא, הסיכון הוא תיאורטי ונמוך, אבל זאת החלטה שאישה והרופא שלה צריכים לקבל, החברה לא יכולה להמליץ לכאן או לכאן בנושא. דוקטור ברוש, אולי בהמשך לדבריו של פרופסור זקס, תוכל לחדד מה הן בדיוק ההנחיות בארץ? אז עקרונית אני מסכים כמעט עם, בעצם עם כל מה שטוטל זקס אמר, אנחנו למעט אנשים שעשו אלרגיה משמעותית למנה הראשונה של החיסון, או שהם יודעים שהם אלרגיים לפוליאתילן גליקול, שזה חומר שנמצא בתוך החיסון, ואולי אנשים יכולים לעשות תגובות אליו, אבל זה גם כן, זה חומר שמעט מאוד אנשים יודעים שהם אלרגיים אליו, אלה הם אנשים היחידים שכרגע אנחנו ממליצים להם לא להתחסן. אנחנו חיסנו כבר הרבה למעלה ממיליון איש, עוד לא הייתה אף תגובה אלרגית משמעותית, גם אף תופעת לוואי קשה שתועדה בינתיים, שקשורה לחיסון כמובן, ולכן כל ההיסטריה גם, או החשש מתופעות אלרגיות שהיה בהתחלה, כשרק נפתח המבצע, מאוד שוכח. בהתחלה קצת חששנו לחסן אנשים שיש להם היסטוריה של אלרגיות קשות, וכרגע אנחנו רואים שאפשר לחסן אותם ללא סיכון. יש קצת פינסים שלפעמים צריך לשאול אלרגולוג, אבל באופן כללי, גם אנשים עם היסטוריה אלרגית יכולים להתחסן. לגבי נשים מניקות, לפחות במדינת ישראל, אנחנו ממליצים לנשים מניקות להתחסן בלי בעיה. לגבי נשים הרות, אז אין, צריך להגיד, אין מידע שנבדק עם החיסון הזה באופן ישיר בנשים הרות, על ידי החברה, לא פייזר ולא מודרנה, אבל אחרי שיושבים הרבה מומחים, גם בארץ, גם בחול, גם בתחום של חיסונים ומחלות זיהומיות, וגם בתחום של גניקולוגיה ומילדות, לא רואים סיכון סביר מחיסון לנשים בהיריון. אז אנחנו לא מנהלים כרגע איזה קמפיין שמאוד מאוד ממריץ נשים בהיריון להתחסן, אבל אנחנו בהחלט אומרים שנשים בהיריון יכולות להתחסן, ואישה בהיריון שיש לה סיכון משמעותי להידבק, למשל מישהי שעובדת בתור אחות או רופאה, או אישה שעובדת הרבה עם קהל, או אישה שיש לה חוץ מהיריון גם גורמי סיכון למחלה קשה, כמו שמנת יתר, סכרת, יתר לחץ דם, דיכוי חיסוני, אנחנו בהחלט ממליצים לה ללכת להתחסן, כי הסיכון המאוד מאוד היפותטי, שלא נבדק עדיין החיסון בהיריון וכולי, זה היפותזה. מהצד השני של המוזניים, יש סיכון מאוד מהותי כרגע לצאת מהבית, ולהיפגש באחד מעשרות אלפי חולי הקורונה שמסתובבים כרגע בחוץ, ואנחנו כן יודעים שיכולה להיות מחלה קשה בהיריון, כולל סיכון לעובר. תודה, אז בוא נרחיב את זה גם לילדים. פרופסור דגן, נגיד אתה מומחה ידוע בחיסוני ילדים, נגיד שיש לנו מעל 20 מיליון חיסונים בארץ, מהחברות השונות, האם לחסן את כל הילדים על כל הגילאים? טוב, התשובה היא כרגע, שאין לנו, החיסון הוא לא ניתן לילדים מתחת לגיל 16, לא כי הוא לא אמור להיות בטוח, רובנו משוכנעים שהוא לפחות בטוח כמו במבוגרים,
אלא בגלל זה שהוא עדיין לא נבדק עם נתונים שמספיקים בשביל לרשות את החיסון הזה בילדים. אחרי שאני אומר את זה, עדיין יש מקום לשיקול דעת באותם הילדים, או במיוחד נערים, נערות, עם גורמי סיכון מאוד רציניים להחלטה אינדיבידואלית. בשלב זה אנחנו פשוט לא מחסנים ילדים, כי אנחנו לא קיבלנו מספיק נתונים לאפשר את הדבר הזה. אני מאוד מקווה ומאמין שבקרוב יהיה רישוי לדבר הזה, ואני מאמין שאם אנחנו רוצים באמת להגיע לחסינות עדר, או אני לא אוהב להגיד חסינות עדר, אבל לאפשר חסינות לא ישירה לאנשים מסביבנו, ולגרום לזה שפחות ירחף הנגיף הזה around us, כמו שאומרים, אנחנו נצטרך בסופו של דבר להכליל את כל אוכלוסיות התושבים, ולא רק מבוגרים. אז זה בעצם הסיפור, וכל הסיפורים, והיו הרבה מאוד רעשים פה של רופאי ילדים שיצאו למדיה ואמרו, אני לא ארשה לילדים להתחסן, שירגעו, גם אנחנו לא מרשים לילדים להתחסן בשלב זה. כשנדע יותר, נאפשר להם. אנג'ל, אני רוצה רק מילה אחת. רציתי באמת לשאול אותך, אבל אני אשמח לשמוע את דעתך לסיכום. או... כן. אני רציתי רק להגיד מילה אחת קצרה על נושא של נשים בהיריון, מניקות וילדים. החיסון הוא לא מעשה קסמים, יש לו ביולוגיה מאוד מוצקה, שמונה תיארה אותה. הוא אגון עמוק בדוגמה המרכזית של הביולוגיה, ולכן אין סיכוי שבעולם, אלא אם נוציא את קריק מקברו ואת ווטסון, אני לא יודע איפה, שהחיסון הזה יהיה מסוכן לנשים בהיריון, אישה במילא מעבירה בחלב נוגדנים, בעצם החסינות הראשונית של הילד, ורון יאמר את זה, ויאשר את זה, באה מנוגדנים שלא רק מופרשים בחלב, אלא אפילו נספגים דרך פלא במערכת העיכול ולא מעוקלים בה. אז זה החיסון הראשון שהילד מקבל כשהוא יוצא מרחם אמו. לכן, אני אומר אותם, נכון שלא ניסו את זה, אז אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו בעצם כן יודעים, שלדעתי לא יהיה שם דבר וחצי דבר. תודה, זה היה באמת חשוב. רציתי באמת שאולי תרחיב לקראת סיום, למה באמת צריך את השתי מנות חיסון. אני חושב שכבר ענינו פחות או יותר לשאלה הזאת, אז אני בכל זאת אחזור לשמועות של תופעות לוואי, ואני ארצה לשאול את מונה לגבי תופעות לוואי, במיוחד לדווח ארוך, האם יש איזשהו צפי לדברים כאלה? יש תופעות לוואי לדווח ארוך להדבקה של הנגיף. שזה התברר כפי שהתגלגלה המגפה, ועד מקודם אנשים, יש לי חבר ב-NIH שאומר, יש לו בעיה בריכוז, בעיה בזיכרון שלא עוברת, והוא כבר חודשים אחרי שחרור מבית החולים. אז הנגיף עצמו, כן, חיסון, כמו שצ'כה אמר, אין בסיס בכלל לחשוב שיהיו לזה תופעות ארוכות טווח. תודה. אני רוצה באמת אולי לסיים, זה היה דיון מרתק, באמת דוקטור ברוש, רק עוד פעם, המדיניות כרגע במדינת ישראל לגבי חיסון מחלימים, שאלה שעולה שוב ושוב, מחלימים ללא נוגדנים, אם בכלל יש הפרדה בין שני הדברים האלה, וכפי שכבר דיסקסנו מקודם, אלה שנחשפו לווירוס בין חיסון אחד לשני, מה המדיניות הרשמית, ואז אני אבקש מפרופסור צ'חנובר אולי לסכם במילה או שתיים. כן. אוקיי, אז קודם כל, שוב, יש דברים שאנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שאנשים שהחלימו באופן טבעי מהנגיף, מוגנים מהדבקה חוזרת. כמה הם מוגנים מהדבקה חוזרת? קשה כרגע להגיד, כי כן אנחנו יודעים שיש מקרים של אנשים שנדבקו אחרי שהחלימו מהנגיף. המקרים האלה הם נדירים. הם כרגע מדווחים ברמה די אנקדוטלית, ויש מעט מאוד עבודות מחקר שבדקו כמה זה באמת שכיח, והעבודות האלה הראו שזה נדיר, נדיר, אפילו נדיר מאוד. מה יקרה בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד 10 שנים מההחלמה, ימים יגידו. אז נכון לעכשיו אנחנו אומרים, בן אדם שהחלים באופן טבעי מהנגיף, הוא מוגן. עכשיו, לחסן אותו זה לא מסוכן. זה אנחנו כן יודעים, כי גם במחקרים של פייזר, וגם במחקרים של מודרנה, השתרבבו בצורה כזו או אחרת, לא הרבה, אבל גם לא מעט אנשים, שהחלימו מהנגיף, ולא קרה להם כלום. זאת אומרת, אין תופעות לוואי מיוחדות מהחיסון לאנשים שנחשפו בעבר לנגיף. מצד שני, אם אני עכשיו, יש לי רק
כפי שאתם יודעים, כמות חיסון שמספיקה לחסן פחות משני מיליון ישראלים, זה לא יהיה נכון לתת את החיסון הזה לאנשים שכבר יש להם חיסון מסוים טבעי, הם לא בתיעדוף. לכשיהיו הרבה מאוד מנות חיסון בארץ ונחסן את כל הציבור, בהחלט אנחנו נחשוב אם להמליץ לאנשים להתחסן, אני יודע שנגיד בארצות הברית זה כן מומלץ כרגע, אנחנו נצטרך לחשוב על זה, סביר להניח שאנחנו נאפשר לאנשים להתחסן גם אחרי מחלה טבעית, מתוך תקווה שאפילו המקרים הנדירים האלה של הדבקה חוזרת, יהיו עוד יותר נדירים אחרי חיסון אחרי מחלה. לגבי אנשים שחלו ועכשיו מאיזושהי סיבה עשו בדיקת נוגדנים ואין להם נוגדנים, פה קשה כרגע להגיד המלצה ברורה, אנחנו גם עוד צריכים לדון על זה ולשחרר המלצה מסודרת לציבור. חלק מהאנשים האלה לא באמת חלו אגב, זאת אומרת, במצב שבו מבצעים מעל 100 אלף בדיקות PCR ביום במדינת ישראל, יש גם טעויות, וזה די נפוץ אפילו, של אנשים שקיבלו תשובה חיובית בבדיקה, ובסוף מסתבר שהם לא חלו בנגיף. אנשים האלה כמובן שיש היגיון לחסן אותם, אבל קשה לדעת מי הם. אנשים שחלו אחרי המנה הראשונה, זה למרבה הצער כרגע תופעה מאוד שכיחה, כי אנחנו בהתפרצות מאוד מאוד קשה, אנחנו לא מחסנים אותם במנה השנייה. בסדר? אין היגיון כרגע לרוץ שבוע אחרי שמישהו מחלים ממחלה, ולתת לו מנת חיסון. פרופסור זקס, תודה. פרופסור זקס, מילת סיכום מצדך קודם, אולי גם בהתייחסות למדיניות מודרנה או המלצות מודרנה בנושא הזה? אנחנו בכוונה בדקנו אנשים, כמו שטל ברוש ציין, שהיה להם נוגדנים חיוביים בכניסה, כי רצינו להראות שזה באמת בטוח, ואכן אין שום תופעות לוואי יוצאת דופן באותם אנשים, ואנחנו ממליצים לחסן את כולם, כי אנחנו יודעים מה רמת ההגנה שיש לאחר חיסון. אני מאוד גאה כישראלי במבצע שקורה בארץ, וביעילות שלו בחיסון הציבור, ואני גם גאה במדינת ישראל שהיא ראתה לנכון לרכוש את שני החיסונים הראשונים בשלב שהרבה מדינות בעולם לא האמינו או לא התגייסו למבצע הזה. היה כאן חזון והייתה כאן מדיניות מאוד ברורה, והיא זו שאפשרה את חיסון הציבור, ואני פשוט מאוד גאה בכך. אז כל הכבוד, תודה. אנג'ל, אני מוכרח לספר חצי דקה אנקדוטה, וטל בטח יזכור. בשלב שעברה הוא היה בארץ לביקור. הוא בא להגיד שלום, הוא אמר, תבוא להרצאה שלי, אני מרצה על מה שאנחנו עושים. זוכר את ההרצאה. והייתי בהרצאה, והוא סיפר על הפלטפורמה. זה היה לפני שידענו בכלל שיש קוביד, כן? הוא סיפר על הפלטפורמה, ואני לא יודע אם טל זוכר מה אמרתי לו בסוף. אמרתי לו, אך הוא אמר, אנחנו, אין לי כל ספק שנגד כל גורם שיגיע עכשיו לפנדמיה, אנחנו מסוגלים ב-no time ליצור חיסון. אז אמרתי לו, טל, אתה נשמע מאוד משכנע, אבל זה too good to be true. הבעיה איתך שאתה לא שחצן, אז אני אולי כן מאמין לך. זה היה, אם אתה זוכר את זה, כמה חודשים אחרי זה הוכחת לכולם. הוא אמר וצדק. אז פרופסור צ'חנובר, היה לנו פה דיון מרתק, אנחנו הבנו גם שאנחנו לא יודעים את הכל, אולי כמה מילות סיכום מצדך ונגיד. שתי נקודות, רק שתי נקודות. א', החיסון הוא הפתרון למגיפה. אין שום ספק, לא הידרוקסיקלורוקווין, לא כלורקס לבריד, לא רמדסיביר, שום דבר. החיסון הוא הפתרון. למדנו את זה, א', אנחנו מבינים את המנגנון שלו, ולמדנו את זה מההיסטוריה. תסתכלו על פוליו, תסתכלו על מיזלס, על רובלה, על אדמת, על חצבת, על הבבועות רוח, על הבבועות שחורות. חיסלנו ואפנו מגפות מן העולם בעזרת חיסונים. זו טכנולוגיה מדהימה. א', ב', שני החיסונים הפרטיקולריים שנמצאים כרגע, הם חיסונים מדהימים. קודם כל הם מבוססים על ידע שהמדע רכש ב-50 השנים האחרונות. ווטסון וקריק הביאו לידיעתנו את ה-DNA כחומר הגנטי, את הדוגמה המרכזית של הביולוגיה, ש-DNA הופך ל-RNA, הופך לחלבון, ולכן הידע שעליו מבוסס החיסון, הוא ידע מבוסס היטב ומעוגן במהפכה הגדולה אולי ביותר שקרתה במדעי החיים במאה הנוכחית, שהיא מהפכת הביולוגיה המולקולרית. מה שפייזר ומודרנה עשו, הם לא ידעו מראש שזה יהיה כל כך מוצלח, הם הוסיפו לזה את הטכנולוגיה, לא ברור שאתה לוקח RNA ואורז אותו בחלקיק ליפידי ומזריק אותו, יבואו התאים ויבלעו אותו והמערכת תאבד אותו ותציג אותו לתאים האימונים, כל זה לא היה ברור, הפלא ופלא זה עבד.
אנחנו צריכים להאמין במדע, אנחנו נמצאים בעידן אנטי-אינטלקטואלי, שבו אנשים אומרים לנו שהם לא מאמינים במדע, הם מאמינים ברוחות ובשדים, ובכל מיני שמועות שהם מפיצים. המדע הוא הטייס שלנו, שיביא אותנו אל המטרות שאליהם האנושות חפצה להגיע. תודה אהרון על סיכום חזק הזה, אני רוצה להודות למשתתפי הפאנל. בריאות איתנה לכולם קודם כל, ולקהל ששומע, אנא, לכו להתחסן, ובתקווה שנחזור לשגרה במהרה, שוב בריאות איתנה לכולם ותודה. תודה אנג'ל, תודה לכל המשתתפים, המון המון תודה, זה היה מאוד חשוב. אז שוב פעם, תודה אנג'ל, תודה רון, תודה מונה, תודה אהרון, טל וטל, ואוסנת על הכל. וכמו שאנג'ל אמר, בבקשה, כולם תלכו להתחסן, ומי שכבר התחסן, ומכיר אנשים שיש להם ספק, בבקשה, תשלחו להם את הסרטון, בטוח שזה יעזור. אז עוד פעם, תודה, ובריאות לכולם, ובהצלחה. תודה רבה. תודה על הרעיון, רעיון מדהים לעשות.